אז אני שם, הנה, ככה. גם אתמול שמתי כזה לסתיו. זה לא הוגן, אני רוצה גם. אז הנה, גם לה. שומעים אותי? כן. בטח. באוזניות הוא ישמע אותך. חד. עכשיו את רוצה לקחת אותנו לחדר שלך? כן. יכולה להיכנס לחדר שלי. תוכל לצלם אותי? בטח. אני שפיר, אני אישה במקהלה, ואני אוהבת לעשות פוזות. זאת אחותי, תכירו, זאת חברת הכנסת. שושי, אני כבר לא חברת כנסת. והנה צלם אותי. נכון. 4 שנים מפרידות בין סתיו שפיר לאחותה הקטנה בת ה-32, אבל הפער הוא לא רק במניין השנים. שיר נולדה עם אוטיזם ומוגבלות שכלית התפתחותית. יש להן לאחיות קשר הדוק, הרבה בזכות האהבה המשותפת. שפה של הנבל, זה שנחושך חפה ונומרת. במוזיקה הפכה להיות ממש התקשורת שלנו, זה הדבר עד היום, אם היא בלחץ, אני אנסה לשיר לה. היא יכולה פתאום לצאת לאיזה מרדף ברחובות, ואני פשוט ארוץ אחריה ואנסה לשיר מנגינה שהיא אוהבת, והמון פעמים זה מה שיעזור. כשאנחנו מדברות בשפה, בעברית, אז זה לא רגיל, אז יש פער בתקשורת. כשאנחנו מדברות במוזיקה, אז אין פער, פתאום הכל אותו דבר. סתיו ושיר גדלו בנתניה, אחרי כמה שנים נולד גם יובל, האח הקטן. סתיו הבכורה התרגלה לחיות עם אחות שבעצם נשארת קצת ילדה. חיים עם תחושת שליחות שהתחדדה ביום שהייתה בערך בת 12, והם עברו לבית חדש. הסתובבתי איתה בשכונה, ופתאום משהו קפץ לה פיוז על משהו, והתחילה לצעוק, והתאספה סביבנו חבורה של ילדים שעוד לא הכרתם, וכזה לחששו עליה וקצת צחקו. ואני זוכרת את התחושה המיידית, את האינסטינקט הזה של כאילו אני החומה שלה, אני הולכת לשמור עלייך, לא משנה מה קורה לך. אני נותנת הצעת החוץ. לדעתי את תהיי שרה מצוינת. אני נותנת איתך בכנסת. אבל אני כבר לא בכנסת. כבר יותר משנתיים שסתיו לא חברת כנסת, אחרי כמעט עשור של פעילות פוליטית, מהמחאה החברתית עד שפרשה לפני בחירות 2020. לא רבים ידעו מה הלהט שמניע את הבחורה הצעירה להילחם בוועדות השונות על זכויות בעלי מוגבלויות. המדינה, יש עליה את האחריות המלאה לדאוג שהילד או הבוגר עם האוטיזם, עם הפיגור שכלי, יוכל לקבל את התנאים הנאותים כדי לחיות. לרדת לפרטי פרטים בדיונים על התנאים בהוסטלים לאוטיסטים ובמרכזי התעסוקה. כשקורה דבר כזה בבית, את ישר נורא רוצה לתקן. וההבנה הזאת שאי אפשר לרפא את זה, היא מחלחלת לאט, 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 ואת כל הזמן מנסה עוד. כי את רואה גם את הכאב שלה. אני חושבת שאצלי זה עבר באיזשהו שלב ולנסות לתקן עוד כל מיני דברים. לתקן עוולות אחרות שראיתי, או לתקן את העולם הסביבה כדי להתאים אותו אולי למה שהיא צריכה. עומדת לי מולדת, עוד אותו. נכון, ועוד שבועיים. לפני 5. שחר. כל בחורה מורידה קצת מהגיל. כן, אני בחורה. עד ששיר הפכה בחורה, החיים היו מלאים. היא למדה בחינוך המיוחד, היו לה שם גם מורים מקצועיים ופעילויות העשרה. היא הייתה בתנועת נוער משלבת, הלכה לחוגים, היה לה סדר יום קבוע וליווי צמוד. כל פעם הצבנו יעדים ככה עבורה ועבורנו. הנה, כבשה עוד יעד. הנה, הצליחה. תראו כמה היא מאושרת. היא קיבלה מדליה בתחרות הריצה. היא הייתה בצבא כי היא ביקשה לשרת בצבא. ראינו תהליך נפלא של גם כמה היא מאושרת. כשמגיעים לגיל 21, השפעת לא עברה. ואז אתה נמצא באיזשהו ריק כזה. המון הורים, המון משפחות לא יודעות לאן לפנות. הבעיה מתחילה כשהם חוגגים 21, לפתע אין לימודים, אין העשרה, אין ליווי אישי. רובם משתלבים במרכזי תעסוקה, שם במקרה הטוב ירכיבו פאזלים ויבריגו ברגים. מי שירצה כמו כל צעיר לצאת מהבית יגיע להוסטל שבו לרוב דיירים רבים עם מדריכים לא מיומנים בשכר מינימום ותחלופה גבוהה. שיר גרה במסגרת כזאת, ומצבה הלך והידרדר. בקיצור, בייביסיטר עם ככה שמירה על הקיים. מאוד פשוטה ורוטין. שמירה על הקיים, בלי לנסות להמשיך
לתת להם מה שכל אחד אחר מאיתנו בעצם רוצה, להתפתח, ללמוד, לחוות חוויות. אנחנו חייבים לתת להם להתעצם במה שהם יכולים לעשות, ולא לשבת באיזה חדר, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב. שיר נשברה מזה. היא לקחה את התרמיל שלה, נעמדה ליד הדלת, וצעקה אני רוצה הביתה. ומי שהתקרב, חטף. החזרנו אותה הביתה במשבר עמוק. זה הביא את כולנו למצב של מאוד קרוב לייאוש. משם גם נפלה החלטה שלא מחפשים יותר מקומות, אלא מתחילים להקים את מה שצריך. שיר רוצה להיות עם אנשים בני גילה, עם חבר'ה בשנות ה-20-30 לחייה. איפה נמצא כזה מקום? אז פה הולך לקום מרכז. מרחב שמאפשר גם ללמוד וגם לעבוד. גם מקומות מנוחה ורגעות. מאוד חשוב במקומות כאלה גם שיהיה פינה לבן אדם שצריך רגע להיות לבד. וגם אפשרות לשחק ואפשרות לנגן. הולך להיות פה טיפול במוזיקה. הולך להיות טיפול באמצעות ספורט. המטרה שלנו למצוא לכל אחד את הדבר הייחודי שלו ולפתח את זה. לחזון של משפחת שפיר קוראים מרכז שירה, מהמיזמים שאומרים איך לא חשבו על זה קודם. מרכזים לאוכלוסיות מיוחדות בתוך אוניברסיטאות ומכללות. כאן ילמדו ויעבדו במרכז או בקמפוס, בספרייה, בקפיטריה, בגינון. תלמידי הפסיכולוגיה, החינוך, העבודה הסוציאלית יוכלו לקבל הכשרה מעשית, אחרים לחנוך ולתמוך. הם פנו למכללת רופין הסמוכה לבית, שם התלהבו מהרעיון. פתאום חשבנו, במכללות יש משאבים מדהימים. שבעצם אנחנו בשביל הסטודנטים המיוחדים ממש צריכים, גם צוותי מחקר וגם סטודנטים לטיפול, וגם את המרחב הזה, ועוד פעילויות, ואנשים שרוצים להתנדב. זה ממש, זה כאילו התאמה מושלמת. זה כמו מתנה בעיניי, גם לדיירים שיהיו כאן ויוכלו להיחשף לסטודנטים ולראות אותם ולחוות איתם דברים משותפים, וגם הסטודנטים שלנו. בעצם הם ייכנסו פנימה, יחוו איתם ביחד, ייחשפו אליהם לעולמות שונים לגמרי. ואני חושבת שהתרומה שלהם היא גם תרומה שהם מקבלים בעצמם. אז זה דבר מדהים, זה לגמרי ווין ווין. כשבן אדם עם צרכים מיוחדים נמצא בתוך מרחב חברתי כלשהו, כל דבר, באוניברסיטה, בבית ספר, בתנועת נוער, הוא מלמד את כל האנשים מסביבו מה זו אהבה, ומה זו אמפתיה, ומה זה לעבור אתגרים אמיתיים, באמת אמיתיים. חברה שתיקח מהדבר הזה ותשאב השראה מהערך הזה, תהפוך להיות חברה הרבה הרבה יותר טובה. אבל כמו בהרבה מיזמים כאלה, הבעיה היא הכסף. במשרד הרווחה דווקא התלהבו, מוכנים להעביר תקציב, אבל כדי לעמוד בסטנדרטים של לימודים, הדרכה מקצועית ויחס אישי, צריך לשלש את הסכום שהמדינה נותנת. לכן, הם פתחו קמפיין לגיוס המונים בהדסטארט למרכז שירה. מנסים לגייס שם כ500,000 שקלים להפעלת המקום, בתקווה לשכפל את המודל לקמפוסים נוספים. מישהי כתבה לי לפני כמה ימים כשהיא ראתה את המיזם, כתבה לי, תראי מה אחותך עושה בעולם, מה בזכותה הולך להיות לכל כך הרבה צעירים. אז הרגשתי שזה מימוש שלה, כאדם שיכול לתת לעולם ולהיות חלק ממנו. המקום הזה גרם לי לישון קצת יותר טוב בחודשים האחרונים מאז ששמעתי על הקמתו, כי זה שידר לי שלתומר יש עתיד בקהילה. לחיות כמו שחיים אנשים בשנות ה-20 ולנהל את החיים שלהם לפי היכולת שלהם ולהתפתח. אנחנו רוצים לראות את הילד שלנו חי בתוך מרחב שנותן לו משמעות, נותן לחברה משמעות, ומעבר לזה, לראות את האחים שלו בעוד כמה שנים רגועים, יכולים לקיים את המשפחות שלהם בלי שהם צריכים להחזיק כל הזמן חזק. הכיוון הזה של לאפשר כמה שיותר גיוון, כמה שיותר אפשרויות, זה בסופו של דבר ייתן את ההזדמנות בעצם לכל צעיר או צעירה עם מוגבלות לבחור מה הכיוון שמתאים לו. אנחנו כן רואים את האפשרות שאם המודל הזה יצליח פה, אז הוא יצליח במקומות אחרים. הפתרונות התעסוקתיים והלימודיים הם פנטסטיים, אבל הקטע של הדיור זה אלמנט משלים. זאת אומרת, הבוגר יבוא לתעסוקה, יבוא פה ללימודים, יעשה את מה שצריך, ולנו יחזור הביתה.
אז לא, החלום של סתיו הוא לא להסתפק במרכזי היום, אלא סביבה ממש כמו סטודנטים להקים מערך דיור. לא עוד הוסטלים גדולים בשולי השכונות והערים, אלא דירות שותפים קטנות, עם מדריכים בתוך הקהילה. הדבר הכי טוב שיכול לקרות זה שהיא תלך בשמחה למרכז הזה, ושנוכל להקים איזשהו דיור בקהילה, אולי דיור באותו אזור. יגיע הרגע שאנחנו לא נהיה כאן, אנחנו צריכים לסמוך על מישהו שיטפל בה. היא לא תתחיל לטפל בעצמה. לאן את רוצה שאנחנו ניסע? תבחרי לך מקום. רחוק מכאן. וואי, לאן? למדבר. איזה יופי. את רוצה את בעלי חיים את רוצה להפוך? להפוך לבעלי חיים? כן. איזה בעל חיים נהיה? אני אהיה למשל נשר. את רוצה להיות נשר? ומה אני אהיה? הייתי דב קוטב. בינתיים שיר עוד נמצאת בבית עם ההורים. בעוד כמה חודשים, בתקווה שמרכז שירה יצא לפועל, תוכל כל בוקר לנסוע למכללת רופין, ללמוד, לעשות ספורט, לשיר עם חברים כמוה, להתפתח בקצב שלה עם היכולות שלה, בהתאם לרצונות שלה. אוי, תודה. אין כמו משפחה. ממש הייתי רוצה ששיר תיוולד אחות רגילה. ממש. הייתי רוצה שהיא תהיה אחות מעצבנת, שנכנס עליה, ושיהיה לנו את כל המלחמות של החיות, וממש הייתי רוצה. וזאת לא הסיטואציה. אבל אם היא כבר באה לעולם כפי שהיא באה, אז לפחות שהדבר הזה יעשה טוב. תנגני לי דנה החלה. לא לפחד, להתאהב ששווה לב, לא לפחד, בדרך לאבד. שחר. תנסי רגע לשיר אותו. לקום בבוקר, לצאת אל החיים, לחפש אותו לפני שיגמר. לחבק אותו בלילה, לחפש מאיפה באנו, ולחזור תמיד הכל להתחלה. לשמור להקלטה, למצוא בכל דבר עוד יופי, ולרקוד עד שנופלים לעייפות ואהבה. מה החלום שלך לשיר? ככה כשאת מדמיינת. זה דבר שקשה לדבר עליו לפעמים, כי הוא תמיד... כאילו תמיד יש בזה איזושהי פשרה. היא הרבה מדברת שהיא רוצה חבר, היא רוצה להתחתן. אנחנו עושים הכל, ואת עדיין לא יכולה לתת את כל מה שהיא רוצה. היינו רוצים להרגיש פחות את האבן הזאת שיושבת לכולנו כל הזמן על הלב, של מה יהיה איתה. לדעת שהיא בטוחה, לדעת שהיא מאושרת, לדעת שיש סביבה אנשים שדואגים לה, כמו שאנחנו דואגים לה. אני פשוט מאחלת לה שתהיה מוקפת אהבה. עכשיו בית שלך. נחבק אותה בלילה, שנדע מדס כל העולם מגר. לנשום אותה עמוק, לדעת שתמיד יהיה שם בשבילה.